תמונת היום שלנו, נאומו של ראש הממשלה בהדלקת הנרות של הליכוד. בואו נראה. כבר בינואר 2017, לפני כמעט שנה, הודלפה באורח פלא הידיעה הבאה, ציטוט: המשטרה תמליץ להגיש כתב אישום נגד נתניהו. באמת, יש עיתונות טובה. הם ידעו כבר לפני שנה, לפני שנה, רק כמה ימים אחרי שנפתחה החקירה. אז יש לי שאלה, בשביל מה היה צריך עוד 5 חקירות? בשביל מה היה צריך עוד שנה? בזבוז זמן, בזבוז כספי ציבור. אז יהיו המלצות. נו, אז מה? אז מה? אמור, אנחנו בעיקר, כל מי שעסוק בחומרים האלה מבין את זה, ונזכיר עוד דבר שראש הממשלה לא אמר. רק בדיקטטורות, רק בדיקטטורות, חקירה שעבר שעה. בדיקטטורות ובעיתונות הישראלית ובמשטרת ישראל. אז זה, ראש הממשלה צחק, אותי זה לא מצחיק מסע הצייד הזה. ככל שאני יותר ויותר נובר בעניינים וחופר בעניינים, אני יותר מבועל מההתנהגות של המשטרה, יותר ויותר מבועל. ואני מציע לאזרחי ישראל להיבהל. ארי שמיים. אתה צודק, כי ההתנהלות של המשטרה היא כלפי כל אזרח, ואז אתה, שאתה מקורב לראש הממשלה, אתה שם לב רואה, ואני שמח שאתה רואה. עכשיו אני אגיד לך עוד משהו. אני אגיד לך שאלה אחרת, אני אשאל אותך. ואני יודע שיגידו עכשיו שנהייתי ימני, אבל זה לא קשור. תגיד מה שאתה רוצה מותך. אני שואל שאלה אחת. האם משטרת ישראל, אותה משטרת ישראל, הייתה מעזה להוציא חיקור דין לאוסטרליה, אם היה מדובר בשימה לפרס באותן עובדות? וזה בחיים לא, ואמר היועץ המשפטי לממשלה הכי טוב שהיה פה חיים כהן, אמר אכיפה בררנית היא פשע. רשע. נקודה. נכון. רשע, נכון. רשע. רשע. איתו פליישמן. נכון. שמע, א', נראה שאנחנו באיזה, נשתמש במילה של בן כספית כדי להרגיש אינטליגנט, קורלס, שכל פעם יש את הקרב בין המשטרה לבין נתניהו. אני חושב, מעבר לתוכן, שזה לב הסיפור. עוד מעט נגמרת שנת 2017, זאת הייתה אחת השנים הכי מינוריות, שקטות ורגועות שהיו למדינת ישראל ever. והחבורה הזאת שמטמטמת אותנו, מילא זה היה רק התקשורת, אבל הסיפור שהמשטרה חושבת שהיא תנהל פה את העניינים, זה הדבר הכי מבהיל, וזה שלא מדברים על זה, זה עוד יותר מבהיל. כולל דברים שקורים לתמטמת. עכשיו. יש לכם להמליץ, תמליצו, כלומר, תעזרו אנחנו, אותנו. אנחנו רואים פה, אנחנו רואים מגמה, זה תקשורת עם משטרה, שגם עובדות שלא נעימות לה, לא מביאה, הם לא מדברים על זה גלית, שבעצם מה חוקרי המשטרה עושים? הרי הסיפור של הסיגר הם יודעים. מה הם מחפשים כבר שנה ולא מוצאים? תמורה! הם מחפשים להגיד שהוא שיחד את מילצ'ן, והם לא מוצאים! הם לא מוצאים! שוטרים, לא מצאו את מדינה! אני אגיד לך מה קורה בתרבות הקיט, שבה התקשורת מהדהדת את ה... באמת, בלגן המשטרתי הזה שיצא מכל פרופורציות. זוהי תרבות הקיץ'. מספיק לומר בכותרת שחיתות, מושחת, נהנתן, סיגרים. אף אחד לא מסתכל באותיות הקטנות. אף אחד לא יודע את מה שאני ואתה ואתם עומלים עליו כל הזמן. אנשים לא מבינים את האותיות הקטנות, לא נכנסים לפרטים הקטנים. ומה שקורה בבוטם ליין זה שכל שנתיים כבר יש פה 4 סיגרים בתוך קופסה שאנחנו מכספי המסים שלנו לא שילמנו עליהם שקל, שאף אחד לא קיבל עליהם תמורה בשום צורה ואופן, וחיקורי דין, כמו שאמר פה ארי, וחקירה שעולה לנו עשרות מיליונים. אני רוצה לשאול אותך שאלה. אני רוצה לשאול אותך שאלה מדויקת. ועדיין שאתה הולך לשאול אנשים, מה הם אומרים לך? הם לא אומרים לך סיגרים, כי סיגרים כולם מבינים שזה כלום. הם אומרים לך צוללות, שימון. הם ממשיכים להגיד צוללות, כי בערוץ 10 יראו תמיד את הצוללות עם ביבי. עולה, יורד. אבל הם עיתונות. הם עיתונות טובה, ערוץ 10. יש פה מערכת של הסתה מכוערת, ממש עלילת דם נגד ראש ממשלת ישראל. כולם יודעים שראש הממשלה לא קשור לצוללות, להפך. אהוד ברק קשור לצוללות, זה שמאשים אותו על עמלת הסוכן. כולם יודעים שנתניהו לא קשור לפרשת 2000, להפך, מי שקשור זה נוני מוזס, אבל אליו במשטרת ישראל עם ראשיה הולכים לביקור. שימו לב, אין שום דיווח מה קורה עם החקירה של מי שאמור לתת את השוכן. לא, יש, היית מה הם אמרו. אין שום דבר. אמרו, לא יודעים במה יאשימו את נתניהו, אבל מוזס לא יהיה בפנים. ברור שלא, ברור שלא, גם לא יהיה ארנון מיטשל. מלא חברי כנסת עם סימן שאלה. עכשיו אני אגיד לכם, איפה אני איבדתי את האמון באלצ'ר שאני תמכתי בו, ואני חושב שהוא אדם טוב. כאשר מפכ"ל משטרת ישראל מתדרך כתבים פוליטיים, לא משטרתיים, פוליטיים, ואומר להם שראש ממשלת ישראל שלח חוקרים פרטיים כדי להפיל את ניצב ריטמן, מפקד 433, בהטרדה מינית, זה הרגע שבו אתה צריך להוכיח ולפתוח בחקירה מיידית ולהגיד יש פה ראש ממשלה מטורף, עושים את המפתחות
ולך הביתה. זה כמו שאמר פה שימון. שים את המפתחות. לא, אפשר לתת את צהל המשטרה? שים את המפתחות. אני מבין, רוצים להפיל את נתניהו, אתם יודעים מה הוא מושחת. אתם יכולים להפיל אותו מחר בבוקר. תביאו ראייה אחת. נכון. שהבן אדם עקב אחרי מישהו, אני עצמי אפתח חושה בבלפור, ואני מבטיח שאני אעשה הכל להביא עוד אנשים ויבוא אנשים, ושיעוף הביתה. אבל אם לא, המפכ"ל הזה... צריך ללכת הביתה. וגם גלעד ארדן. אגב, למה גלעד ארדן? חברים, אתם יודעים מה זה בינארי? בינארי זה או כן או לא. אין. או שנתניהו עקב ופגע ושיבש חקירה, או שלא. ואם הוא לא שיבש חקירה... אפשר משפט אחרון. איך אפשר להאמין למשטרה שהאישה... שהאישה של ריטמן מדברת לא, כמה... לא, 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 אני לא, אני לא רוצה להיכנס לנושאים. אבל הפרוסס. זה גם, זה גם. אבל למה? זה גם. זה הפרוסס. זה בהחלט גם. הפרוסס, הפרוסס, ראש, הפרוסס הוא אחר, לא האישה. שריטמן, מפקד 433, אומר במחש, ביבי תפר אותי, מפה הוא לא יכול לחקור את נתניהו.